כבר הרבה שנים אני עובד עם השר אורי אריאל, עוד כשהוא היה חבר כנסת, בדברים ציבוריים רבים. ובשלוש שנים האחרונות אני עובד צמוד אליו בתור עוזר ויועץ אישי, ויועץ במשרד שהוא היה, במשרד השיכון, וגם במשרד החקלאות. עשרות שנים אני בשירות הציבורי. לא פגשתי איש כמו שריה שמסור לעבודה, שנאמן, שמבין עניין. מתוך דיבור קצר הוא עושה בנייה גדולה ומוביל פרויקטים עצומים בעצם בדרכו שלו, בהצלחה רבה עם כל מגוון האוכלוסיות, עם דתיים, חילוניים, עם צעירים, עם מבוגרים. ידע תמיד למצוא את המסילות כדי להוביל ולהגיע לתוצאה. במבחן התוצאה הוא אחלה. קיבלתי ממנו המון לדרכי הציבורית. מנטור לחיים בעבודה ציבורית, בעבודת התיישבות, איך לחבר דברים, איך לייצר דברים ואיך לפעול לטובת ההתיישבות כולה. אני מודה לו על כך מאוד. הוא האיש המתאים לכם, שיכול יחד איתכם להוביל את השומרון למחוזות אחרים לגמרי. שריה הוא נכס לשומרון, חבל שעזב אותי, אבל אנחנו נמשיך לעבוד יחד בשומרון.